פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא בעזרת השם יתברך פרשת ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ואז בפרשה הזאת יעקב אבינו מבקש לגלות לבניו את הקץ. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יקבצו ושימעו בני יעקב ושימעו אל ישראל אביכם. כן? התחיל בלגלות את הקץ ועבר לדבר אחר. ומה עבר? ראובן בכורי אתה. כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עז. פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. שמעון ולוי אחים, כן חמס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש, ורצונם עיק ירושו. ארור אפם כי עז ועברתם כי קשת, חלקם ביעקב ואפיצם בישראל. יהודה, אתה יודוך אחיך. יעדך בעורף אויביך ישתחוו לך בני אביך. גור אריה יהודה, מטרף בני עלית. קרא רבץ כאריה וכלבים יקימנו. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. עד כי יבוא שילום ולא יקהת עמים. עושרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. כי בסביין לבושו עובדה מנבים סוטו. חך לי לי עיניים מיין ובין שיניים מחלב. זבולון לחוף ימי משכון. והוא לחוף עוניות וירקתו על צידון. ויסחה חמור גרם, רובץ בין המשפטיים, ויער מנוחה כיתו ואת ארץ כי נעמה, ועת שכמו לסבול, ויהי למס עובד. נסיים עם דן, דן ידין עמוק אחד שבטי ישראל, דן יהי דן נחש עלי דרך שיפיפון עלי אורח. הלו שכע עיקה וסוס, ויפול רכבו אחור, לשועתך, קיוויתי אדוני. אנחנו מצפים לשועתו של השם יתברך, אבל רבותיי באמת, כשאנחנו מתבוננים כאן בפסוקים הללו, שיעקב אבינו כאן מוכיח לבניו. כל הפסוקים האלה הם תוכחות, מוכיח לבניו לפני מותו. הוא רוצה לכוון אותם לדרך הישר, ולגלות להם את כל אחד את הניואנסים הקטנים, שכביכול פגמו במעט בגדולה של האחים. אתם יודעים, אישה יפה, שרוצה להתייפות, היא לוקחת מראה, לא סתם מראה, מראה מגדלת, כדי לראות גם את הקטנים הקטנים, גם אותם להסיר. כך משלו את זה בעלי המוסר, אדם שרוצה באמת להתייפות בנפש, אז הוא לוקח ספר מוסר, שיגדיל לו את הדברים שלכאורה נראים קטנים, והם מלכלכים אותו. ויעקב אבינו לבניו, ואומר להם, יקבצו בני יעקב. אמנם בסוף אני לא יכול לגלות לכם את אחרית הימים, אז מה זה קשור? אם לא הצלחת לגלות את אחרית הימים, מה קשור עכשיו שפתאום עברת לעניין של הוכחה, איך להוכיח את הבנים, איך לגלות להם מה כל אחד חסר ומה הוא צריך לתקן? מה העניין? אלא רבותיי, למה הקץ לא מגיע? למה העולם לא מגיע לתיקונו? למה לא בא המשיח? למה? מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לגאול? ודאי שכן. הוא רוצה יותר מאיתנו. אלא מהי? נרורים. אומר לי, יעקב אבינו, לא הצלחתי לגלות את הקץ, בכל נגלה לכם מה מפריע לכם להגיע לקץ הנכון. כל אחד צריך לדעת שנקודה קטנה ומכוערת יכולה להרוס את כל המבנה, את כל הקומפלקס. צריכים להיות עירניים ולו לדברים הקטנים ביותר שנראים בעינינו כדברים אולי שוליים, ולא צריך יותר מדי, אל תגזים, הכל. לא, לא, רבותיי, אתם יודעים, מישהו יראה לי סרטון שבארצות הברית, חברת פורד, המעתירה, אתם יודעים מה זה, מכוניות של פורד? עולות מיליונים, טנדרים וכל מיני פורדים, ואני יודע מה, מיליונים של מכוניות, מיליונים, רחבות אינסופיות, רק מכוניות אחת יד השנייה, אחת על השנייה, תקועות, אין, לא מוציאים מכוניות לעולם, מה קרה? חסר שבב אחד. בגלל הקורונה זה נתקע. שבב. זה כזה כמו דיסקונקי כזה גדן. וכל המכוניות הללו תקועות בגלל זה, וזה אומרים שרק עוד שנה הם מקווים שיצליחו לעלות על הבעיה ולהשיג שבבים. שבב אחד. תוקע מכוניות פורד אקספלורר ופורד כזה ופורד אחר שעולות מיליונים, וזה עולה ים של כסף וים של הפסדים.
חיסרון של שבב. ואני הקטן עומד ושואל. אותה אדם שיגיע לעולם הבא ויהיה חסר לו רק שבב אחד. מצוות תעשה אחת שהוא שלזל בה. מצוות לא תעשה אחת שהוא לא יתייחס אליה. עזוב, אני מסורתי. ומה בשמיים יקרה? יהיה לבן אדם שחסר לו ויטמין אחד. אתם זוכרים את פרשייה של רמדיה? פה רואים את הגדולה של התורה שלנו. בשכונה שלנו, זה היה בשבת, 12 בלילה, מכוניות, יושבים בהם מברכים, נוהגים במכוניות, אופנועים, משלל אופנים, אופניים, עם קריזה וצועקים. בהוראת הרבנים, יש להיזהר לא להשתמש ברמדיה. סכנת נפשות. בחילול שבת, פיקוח נפש תוכל שבת, אחרי כל התורה כולה. ומסתובבים מברכים רבותיי בכל העיר, מ-12 בלילה עד לפנות בוקר, ומכריזים. מה קרה? חסר שם כמה ויטמינים. אז חסר כמה ויטמינים. מישהו יודע מה היו התוצאות של כמה ויטמינים? ילדים חרשים, ילדים עיוורים, ילדים משותקים, וילדים כמו שמתו. אז חסר איזה ויטמין, אל תגזים! אולי נדמה את זה גם לנשמה קצת? חיסרון קטן, חיסרון לא יוכל להימנות. מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל להימנות. והגמרא במסכת ברכות אומרת על הפסוק, ומעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל להימנות. מה זה מעוות לא יוכל לתקון? זה שהפסיד קריאת שמה של שחרית או ערבית. וחיסרון לא יוכל להימנות זה שנמנו חבריו לדבר מצווה ולא נמנע עמהם. מעוות לא יוכל לתקון. איזה הפסד. קריאת שמה אתמול בלילה הוא לא קרה. קריאת שמה שחרית היום הוא לא קרה. ועבר הזמן, נגמר, אי אפשר להשלים את זה. אי אפשר להשלים את זה. מרן כותב בשולחן ערוך, סימן נ"ח, שיש שיטה שאומרת שאם אדם יאמר יש איזה תשלומים, אז הוא אומר, תקרא. הוא לא יועיל, לא יזיק, אבל להלכה זה לא נתפס. הלך. בשכל שלנו אנחנו מבינים שמי שעשה עבירה, זה נורא ואיום. מה זאת אומרת? עשית עבירה, בואי נה, עשית עבירה, זה אוי ואבוי. באמת זה אוי ואבוי. אבל אם ביטלת מצוות עשה, טוב, לא אכלת מצה בליל הסדר כזית. לא שמעת שופר בראש השנה. לא נינת לולב ובסוכות ולא ישבת ואכלת בסוכה בלילה הראשון כזית מהפת. וכן על זה הדרך. אז זה... לא נורא. ויש לי ראיה גם, הוא יגיד לך. יש גמרא מפורשת, מסכת יומא. הגמרא אומרת ארבעה חילוקי כפרה של רבי ישמעאל. ושם כתוב, עבר על מצוות עשה ועשה תשובה. מה זה עבר על מצוות עשה? הוא לא קיים אותה, הוא לא הניח תפילין. לא הניח את התפילין היום, בר מינן, חס ושלום, השם ירחם ישמו ויציל. אז מה? לא זז ועשה תשובה, לא זז משם עד שמוחלים לו. לא. זאת במקום. אבל מצוות לא תעשה, זה כבר חשבון אחר. במצוות לא תעשה, רבותיי, זה כבר חשבון אחר. יש כבר מצוות עשה שיום הכיפורים, שאיסורים ממרקים, ויום הכיפורים תולה, ויש... וואו, זה כבר עבודה. אז זה נשמע שבמצוות עשה זה צ'יפס. זה זז מי עשה עכשיו, בואו שם לך תתפי. ביי. כתב בעל התניא בספרו, בספר התניא, באיגרת התשובה, כך זה נקרא, איגרת התשובה, יש ספר התניא שאיגרת התשובה. שם כותב הרב רבנו שני אוזן מנמלדי, זכותו יגן עלינו אמן, שהוא גם כתב את שולחן ערוך הרב, שולחן ערוך הגרז, שהיה ענק שבענקים. אתם יודעים, הוא היה בן לאבא שהיה ליטאי, נגד השיטה החסידית לגמרי. והוא הלך ללמוד אצל המגיד ממזריץ', עליו ושלום, קודש קודשים, ואבא שלו התנגד. הוא הלך כמה שנים, ואחרי כמה שנים הוא חזר הביתה. אז אבא שלו כביכול בכזה, אין אף יד, עשה לו, נו, מה למדת שם אצל החסידים האלה? מה לימדו אותך? אבל לא, אבא, אתה לא מאמין מה למדתי. אבא כבר מצפה לשמוע, מה למדת? אבל למדתי שיש אלוקים. זה הלך תעד ג'אמה. זה היה שפחה, ידעה, בנה, בנה. מי ברא את הרב? אתה אלוקי, מה אתה רואה? הלכת ארבע שנים, מה שלמדת? חליק. אבל לא, אבא,
היא אומרת, אני יודע. אני למדתי לחיות אלוקים. אפשר להבין, רבותיי, מזה האנשים האלה. הם חיו את הקדוש ברוך הוא ברמות שאי אפשר לתאר. והם מתפלל תפילת 18 כל פעם, כל תפילת 18 שעתיים. שחרית שעתיים, נחה שעתיים, רואים? טוב, מתפלל כל כך ארוך. מה להם, תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. מאלה, היית מדבר עם המלך, ואף אחד לא מוציא אותך, והמלך ממשיך לדבר איתך, היית מפסיק או שהיית ממשיך? מה, אני מדבר איתו, בוא לא מגרש אותי. אתה יודע איזה כיף לי, למה שאני אפסיק? הוא כותב באיגרת את התשובה שלו. ולשנו זרמן מלאדי עליו השלום, הוא כותב ככה. ואל תתעי. אל תתעי לחשוב שאם ביטלת מצוות עשה, אז לא זז משם. אומר בעל התניא, אתה צודק, מוכלין לו. אבל תדע לך על זה נאמר, מרובת לא יוכל לתקון. מה זה אומר? אם עשה עבירה, אומר הרב, זה לתקון. עשית תשובה, נגמר, נמחק. אומר, מביא זוהר. אבל אם אדם ביטל מצוות עשה, ההפסד שלו נצח. כי תעשה תשובה, אז בסדר, סלחו לך, אבל את האור, את השפע, את המצווה הזאת, אתה תהיה חסר לנצח. זה כמו חיסרון ויטמין שיהיה חסר. זה לא יעזור כלום, יש פגם בנשמה. לא יוכל לתקון. זה מבהיל על רעיון. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אם אני רוצה להגיע לשלמות, אז אני צריך לא רק לשאוף לשלמות, אלא גם לעשות פעולות שיובילו אותי לשלמות. שזה לחטט במעשי ונראות, בואי נע, איפה יש במעשים לא טובים כדי לעקור אותם? כמו שכותב מסילת ישרים. ודבר שפשפוש ומשמוש. הפשפוש והמשמוש. חז"ל אומרים, נוח לו לאדם, נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא. או שמי שנברא יפשפש במעשיו, ואמר אלה ימשמש במעשיו. מסבירים חז"ל, מה זה יפשפש ומה זה ימשמש? לפשפש זה במעשים הלא טובים, לראות איפה יש מעשה לא טוב ולעקור אותו. ולמשמש זה במעשים הטובים, לבדוק אותם את המעשה הטוב, כמו משמוש הבגד, הוא אומר שאתה הולך לקנות בגד, הוא אומר, רגע שנייה, תן לי לבדוק את הבד. איך אתה בודק את הבד? מה, אתה מכניס אותו למעבדה? עושה ככה. על הנעים, בד טוב. מה זה? קרש בר מינן, מה זה? מה זה? ניילון, השם מרחם שפעו יציא. זה מי שילבש אותו יקבל פריחה בכל הגוף שלו. אז אני רואה, אז המשמש, אתה יודע. זה משמוש אומר, זה במעשים הטובים. אני בודק את המעשה הטוב, נכון שהוא מעשה טוב, אבל איך עשיתי אותו? קחו דוגמה, איך הנחתי תפילין? דיברת בין תפילין של יד לתפילין של ראש? עשית עבירה. הנחת תפילין, שמת אותם במקום הנכון? או ששמת אותם על הכתף, או ששמת אותם מדי למטה. הטיה מעט, יש כאלה שמים את זה בהטיה, התפילין שלו פה מאחורה. אני רואה אותם פה תפילין. מה זה? מה זה תת מקלע? אתה מנסה לראות על מישהו? מה עשית שם? בואי נה, תפילין בראש. איפה שמת אותם? בראש. יש כאלה שמים את התפילין, אני רואה אותם, מותח, לא מספיק זה גדול עליו, מותח, זה שוב לו על האף פה. מה אתה קראי, בין עיניכם, שם אותו פה? תפילין שלא מונחות במקומן, כותב המשנה ברורה, כי זה כל הפוסקים, כמן דמנחה לכיסתן. כאילו אני מוכות בכיס, כאילו לא הנחת אותם בכלל. וגם ברכה לבטלה, וגם לא הנחת תפילין. מה זה אומר? התפילין רבותיי, אם הן גדולות, חייבים, אני בבית הכנסת, יש לי, אני משוגע מהקטע הזה, זה מטריף אותי, כי כואב לי, אני רואה אנשים כבר באו לבית הכנסת מתפלל, הוא מניח תפילין, והוא לא מניח תפילין בכלל. אני אומר, התפילין שלו פה, אני באמצע התפילה משתובב בשתי בלח, לפעמים אני מתפלל שם, הולך לזה, מקטין את התפילין. הולך לזה. אומר לי, בואי נה, זה קטן, מה עשית לי? מה אתה חושב שזה קשת של בנות, אתה שם את זה פה? מה זה קטן? זה המקום. תפילין, אין מניחים תפילין אלא בשבת. אלא בשבת? בשבת לא מניחים תפילין. בשבת זה מדרש פליאה. בשבת במקום שיער, במקום תפוח. מקום תפוח זה פה, הקיבורת. קיבורת זה השריר. אז אתה שם את זה על השריר, טיפה נותן למטה. החלק העליון כולו פסול לדעת מרן השולחן ערוך. תפילין של ראש, איפה הם צריכים להיות? במקום שיער. מה זה במקום שיער? יש כאלה שלו שיער עד פה, אז הוא שם את זה במקום שיער. תבין, אם את גדל שיער עד פה, שים את זה על הבטן שלך. מה זה השטויות האלה? במקום שיער זה איפה צמיחת השיער. זאת אומרת, אם ירדת עם הבית של התפילין, הקצה האחרון שלו, טיפה מתחת למקום צמיחת השיער, כאילו לא הנחת תפילין בכלל. כמה זה כואב. אתם יודעים כמה כאלה יש? לצערנו. פשפוש. ויש משמוש. בואי נה, איך אני מקיים את המצווה? אחר כך, איך אתה מתנהג עם התפילין? אתה שומר על המחשבה שלך? אתה שומר על הטהרה שלך? אסור להשיח דעת מהתפילין? אמנם הבן שלך כתב בספרו עוד יוסף חי. כתב, שאל תחשוב, מה זה לא אסור להשיח דעת מהתפילין? מה זה אומר לך נתפלל?
אומר, שעת תפילה ושעת לימוד תורה לא צריך לשמוע תפילין בכלל. אבל לא ישיח דעתו מהם, שלא ידבר דברים בטלים, ולא ישכח ממה שיש על הראשו. והגמרא אומרת במסכת מנחות, זה מופיע, וגם באה ביומה. הגמרא אומרת שתפילין אסור להשיח דעת מהם. מאיפה קל וחומר? מציץ. בציץ מה כתוב? והיה על מצחו תמיד. ציץ זה של אהרון הכהן, כתוב לו פה על הציץ. כן, אחד מהבגדים שלו זה ציץ. מה זה ציץ? כתוב עליו קודש לשם. זה המצנפת הזאת שיושבת לו פה. ואסור לו להשיח דעתו מהציץ. למה כתוב? והיה על מצחו תמיד. הגמרא שואלת, מה זה תמיד? תמיד. מה, ייכנס לשירותים עם ציץ? בר ואינן, איך תמיד? ייכנס לבית המרחץ עם ציץ? איך? שם השם. אלא מה זה תמיד אומרת הגמרא? תמיד שלא ישיח דעת מהם. כל הזמן יחשוב ששם השם עליו. שמע דמרח עלך. טוב. אומרת הגמרא, אם ציץ, ומה ציץ שאין בו אלא הזכרה אחת? כמה שם כתוב פה? פעם אחת, י' כבב, כזה קודש לשם. לא צריך, אסור להשיח דעת ממנו, תפילין שיש בהם כמה וכמה הזכרות. אתם יודעים כמה פעמים כתוב שם השם בתפילין? פרשת שמע כמה פעמים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כבר פעמיים. ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודיך. כמה פעמים מוזכר פרשת שמע, והיה שם אמר, קדש לי, והיה כביעך, מלא. אז תפילין שיש בהם כל כך הרבה הזכרות, על אחת כמה וכמה שאסור להשיח דעת מהם. איך אני מקיים את המצוות? איך הציצית שלי נראית? שכאלה מביאים תלית גדול? זה ממש בזעזע, בושה. אנשים גדולים, בין 50, 60, מביא תלית כמו צעיף. צבע כחול ולבן של ארץ ישראל, כזה רוחב, שם אותה פה ומברך. מה אתה מברך? תגיד לי, מה אתה עושה? זה ברכה לבטלה לכולי עלמא. מה אתה עושה? הציצית אמורה לעטוף לך את הגוף. זה לא שמים פה. זה לא תלית. פשוט נורא והיום. ויש כאלה, התלית שלהם, איך הציציות שלו נראים? לא, מה קרה לך? זה ציצית של סבא שלי. אולי תלבש גם את המכנסיים של סבא שלך, מה אתה אומר? מה? נעליים של סבא שלך. אתה משוגע? ולמה ציצית של סבא שלך? מה, סבא שלי היה צדיק. אז קח גם מכנסיים שלו, זה גם צדיק. מה, זה אור מקיף. יש שטויות ואבנים. קמצה לקנות עלית חדשה, מבלבל את המוח. של סבא שלו, מלא כתמים, מלא... מה אתה עושה? זה אלי וענווהו. התנהל לפניו במצוות. איך המצווה שלך נראית? כך אתה ניגש למלך, באמת. ספר הכל בו, אחד מן הראשונים, כותב. מביא ירושלמי. אומר הירושלמי. קשיבו מילים. אמר הקדוש ברוך הוא, בני, בניי, המצוות הם השלוחים שלי. ושלוחו של אדם כמותו. אז המצווה היא כאילו זה אני. נכון? אם כיבדת את המצווה, כיבדת אותי. זלזלת במצווה, זלזלת בי. לשון הירושלמי שהביא אותו במילה במילה הכל בו. מזלזלים חלילה במי שאמר והיה העולם, זה נורמלי? מה? מה הרע בעיניך שתביא בהם משהו נאה וקדוש וטהור וכמו שצריך ומכובד? מה אתה בא? הקריביון נא לפחתיך, ירצך ויסף עניך? מציאותי? שכאלה בכלל לא לדבר שהציציות שלהם בכלל פסולות. חושב שזה של סבא שלו, כל החוטים שם קרועים, ויש הלכות בציצית. איפה נקרא החוט? כמה נקרא? צד אחד או שני צדדים? סימנו את זה בשעת הקשירה? נקרא למעלה במקום הנקב? כמה הלכות? ואנשים לא יודעים. הוא מברך על זה, ברכות לבטלה, והוא הולך בגד ארבע כפות בלי ציצית. מה באנו לעשות מצווה ויצאנו עם עבירה? כמה בדיקה האדם צריך אחרי עצמו, ריבונו של עולם? ואם לא ילמד, לא ידע. ומפורש בפרקי אבות, אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. לא יעזור כלום. אתה לא, אם תהיה בור, לעולם אתה יכול להיות ירא חטא. כי אתה לא מבין מה אסור ומה מותר. אחד נוהג ברכב ואומר, איך אני נוהג אחי? דרשיון, תראה איזה נהג אחי, נהג. ואתה אומר, ריבונו של עולם. אני הולך לברך הגומל 8 פעמים. עבר, נכנס בין כניסה. נסע באדום, לא נתן זכות קדימה, חצה קווי הפרדה לבנים, עבר קווים צהובים, אין העבירה שלא עשה. איך החוק? מה חוק? על אבוק, אתה משוגע, אסור לנסוע איתך, אתה בטח עושה לי רישיון, אתה לא יודע, הוא חושב שהוא, טכנית אולי אתה יודע לנהוג, אבל אתה לא יודע חוקים. מתי אנשים לא יודעים חוקי תורה? איך ידעו? מה יקום בבוקר, פתאום יבוא מלאך גבריאל, מה אתה יוסף? יבוא לך מלאך בלילה ללמד אותך?
אלוקים שלי, רציתי שתדע חלום שחלמתי בלילה במיטה. בלילה בא אליי מלאך ואמר לי כך. מלאך שד אפילו לא יבוא אליך. מה הבלבולי מוח הללו? אם לא נלמד, לא נדע. אז איך אדם לא ישקיע זמן בלימוד תורה, בלימוד הלכה? אני שואל שאלה. באמת, רבותיי, איך אפשר להיות יהודי בלי לדעת מה הדינים? אתה תבוא לשמיים, אתה תקרא את הבגדים שלך, אתה תקרא את הבשר שלך. איזה טיפש הייתי, במה השקעתי את זמני? כל יום על המסך. או במסך של הטלפון, או במסך של המחשב, או במסך של הטלוויזיה. כל החיים שלך מסך, מסך, ויצרת מסך אחד גדול בינך לבין הבורא. למה? זה לא יכאב לך, אתה חושב. אך בשרו עליו יכאב ונפשו עליו תאבל. אני חוזר ואומר לכם עוד הפעם. בבית האבלים, בר בינן שלא יבוא ולא יהיה. האבלים בוכים. כמה זמן בוכים? יום, יומיים, שלוש, ארבע, שלושה ימים לבכי חזל אמרו, אסור לבכות יותר. רגע, רבותיי, יש מישהו אחד, מבין האבלים, שהוא לא מפסיק לבכות. בלי הפסקה הוא בוכה 24/7. בוכה ומוכה ומוכה ובוכה. מי זה? זה הנפטר בעצמו. אך בשרו עליו יכאב ונפשו עליו תאבל, הוא מתאבל על עצמו. על מה הוא מתאבל? לעולם הזה? על הכסף שהוא השאיר פה? כן, על הכסף שהוא השאיר פה הוא גם מתאבל. ודאי. שמה השארתי את זה? לא חבל, חבל שלא תרמתי את זה. למי השארת את זה? לילדים שמה יעשו עם זה? שיקללו אותך למה לא השארת יותר? מה? הגמרא מספרת על אביי שלפני מותו הוא התחיל לבכות, אמרו, מה אתה בוכה? אמר להם, ועזבו לאחרים חילם. וואי, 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 השארתי, ועזבו לאחרים, השארתי לילדים שלי יותר מדי ירושה. מה השארת? קאבה דמוריקה, 50 גרם קורקום. מה? זה לא מספיק לביצה אחת. על זה הוא בכה. מה עשית? אנשים משאירים מיליונים, זה לילדים, לילדים. מה הילדים יעשו לך? פעם אליי מישהו. ודרב, יש לך פה איזה מישהו, אחרי השבעה, יש לך פה איזה מישהו בישיבה, ניתן לו 100-200 שקל שיגיד קדיש במקומי. תראה לו, בוא. מה אתה יודע, אתה יודע שאתה בן אדם רע? למה אתה אומר ככה? שאתה רע! מה אתה יודע, תגיד שאתה נולדת, אם אבא שלך היה לוקח אותך, שם אותך אצל השכנים, אומר להם, קחו, גדלו אותו, ניתן לכם 100 שקל לחודש. איך אתה מתייחס לאבא שלך? אבל לא הייתי רואה אותו ממטר. אמרתי לו, תגיד לי, אבא שלך גידל אותך כל החיים. ונתן לך כסף, השאיר לך עכשיו גם ירושה. ולך אין זמן להגיד בשבילו קדיש? ואתה לוקח מישהו כך מהשקל, תגיד קדיש לאבא שלי. אמרתי לו, אתה מבין מה אתה עושה? ולא ראיתי את זה ככה. אני לא יודע אם אתה רואה בכלל, יש לך משקפי ריתוך, יא מעבול. מה אתה רואה? ככה עושים לאבא? מה זה כך מהשקל? תגיד קדיש אתה! מה אתה בבל את המוח? מה אתה מקשקש בסדר? תגיד קדיש! זה אבא שלך! איזה ביזיון יש לאבא הזה בשמיים? מי אומר עליך קדיש? לא מכיר אותו. מה, זה לא הבן שלך? לא יודע, מה, הוא פתאום יהיה הבן שלי, לא יודע מה. לא, הביאו לו 100 שקל. איפה הבן שלך? הלך לים. לא היה לים לקום 250 מכות. דרוב. בושה, בושה, בושה. אני אומר לך, אני יכול להשתגע. איך אפשר להיות כאלה טיפשים? זה מטורף. זה מטורף. רבותיי, יח בשרו עליו יחה ונפשו על האדם הזה בוכה על עצמו. מה יכולתי להשיג? ומה השארתי? טיפש הייתי. לא קראתי קריאת שמה, בזבזתי את הזמן שלי השטויות, הכל האבל. אבל הבנים אמר קהלת, איזה בכי. הוא הבוכה האמיתי. תגידו את האמת. מי באמת בוכה על הנפטר? מפחיד להגיד, אבל זה אמת. אף אחד. הוא לא מעניין אף אחד. כולם בוכים על עצמם, שימו לב. איפה הוא? איך אני יכול בלעדיו? אני. אני לא יכול בלעדיו, אני לא אראה אותו. מי יקנה לי, מי יביא לי, מי יהיה לי ידי. כל אחד בוכה על מי? על עצמו. כל הנפטר. הוא לא מעניין אף אחד. והוא באמת בוכה על עצמו. הוא מבין. בואי נראה כמה טיפש הייתי. כמה לא הבנתי את השליחות שלי.
כמובן הבנתי שהעולם הזה זה פרוסדור בפני העולם הבא. מי שהכין ביבשה יאכל בים, מי שטרח בערב שבת שזה העולם הזה יאכל בשבת שזה העולם הבא שנתמיד לשבת. תגיד לי, אתה נורמלי? יהודי בלי תפילת שחרי? יהודי בלי ברכות השחר? יהודי בלי תפילים וטלית? יהודי עם טלית ותפילים פסולים? כמה עולה תפילין? 3,000! אתה השתגעת? תביא תפילין ב-500! תפילין ב-500 זה תפילין פסולו, דחש לי תקשור גוגו יותר טוב. תקשור גרעין אבוקדו, האמין לי, יותר טוב. אבותיי, אני רוצה לומר לכם, אם תפילין, אמרתי את זה הרבה פעמים, אם תפילין, זה היה מצרך חילוני, זה היה עולה 30,000 שקל. אם הייתם מבינים כמה עבודה יש רק להכין בתים, שנה שלמה רבותיי, בית של תפילין, שנה שלמה לעבד אותו. שנה שלמה. רבותיי, אתם יודעים מה זה דיוק של סופר לכתוב תפילין? תפילין זה צריך לכתוב אותם כסדרן, והיו בהווייתן. סופר יושב כותב. קחו דוגמה. אנשים לא מבינים למה צריך סופר ירא שמיים. יכול להיות שהתפילין שלך יבדקו אותם רבנים ומחשב, הוא יצא כשר, והן פסולות לכתחילה. השופר כותב. פתאום הוא קולט, אתם יודעים איזה עבודה זאת? התפילין של יד זה יריעה אחת. זה הכל קלף אחד, והתפילין של ראש זה 4 יריות. 4 קלפים. הוא כותב, רבותיי, תארו לעצמכם את היריעה הגדולה הזאת. כותב, כותב, שמע, והיה עם שמוע, קדש לי והיה כביעך, כמו רשי. הוא מגיע לסוף, רבותיי, כשב 3-4 שעות, כתב, ופתאום הוא קולט, יו! מה עשיתי פה? חסר לי מילה. רבותיי, גלגל את התפילין, שים בגניזה, ותאמר לקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, כפרת העוונות. כל העבודה שלך, והחומר, הכל הלך לאבדון. אם אין לו יראת שמיים, אתם יודעים מה הוא עושה? נוחק וכותב, ואף אחד לא יודע בחיים, וזה פסול. אתם יודעים כמה יכול לקרות דברים כאלה? עכשיו, הסופר כתב את התפילין, וצריך לקדש כל שם. לפני שהוא כותב שם, השם י' כבב כצריך, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. אם כתב ולא קידש, פסול. מחשב יכול לדעת אם הוא קידש או לא? רב יכול לדעת? אם תהיה רבי יעקב בחצירה אולי. רבי יעקב בחצירה פעם נתן לסופר אחד לכתוב לו מזוזות. אמר לו, אני מבקש ממך, כל מזוזה, על כל שם השם שאתה כותב, אתה הולך לטבול. אתם יודעים מה זה? לפני שם השם שאתה כותב, אתה טובה, אני אומר שם קודת שם. טק, טק. אני מבקש, אני אשלם לך כמה שאתה רוצה. כתב לו. שם לו את המזוזות בבית, הרב בא. אומר לו, המזוזה הזאת פסולה. שם יד המזוזה, המזוזה פסול. ברח, מה פסול? אומר לו, אתה שכחת לקדש פה שם אחד. המזוזה הזאת פסולה. תגיד לי את האמת, היה או לא היה? הוא התחיל לבכות. הייתי לחוץ, פחדתי. אבל טוב. תוציא אותה ותכתוב חדשה. אתה רבי יעקב בחצירה? אפילו לא חצי ליה. מה אנחנו? מה אתה יודע? מה, לקנות מזוזות בחנויות? לקנות מזוזות מכל מאן דבעי? אתם יודעים איזה תעשייה הזאת? אתם יודעים שיש נוצרים שכותבים מזוזות בתפילין? יש לכם מושג? מצאו צלבים בתוך מזוזות? בתוך תפילין? אנשים קונים. פעם היה אהבה אחד, קנה מזוזה. רואה את הקלף בפנים, מוציא זרק. אמרו, מה אתה זורק? לא, אני צריך הוראות לדפוק שני מסמרים. הראש של מזוזה זה הפלסטיק המהבול. אתם מבינים איפה אנחנו אוחזים? איזה ראש? איפה אנחנו אוחזים במעשה המצוות? אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, הרי יום אחד אנחנו נקרא את הבשר. למה? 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 אתה כבר עושה, בוא תעשה כמו בן אדם. רבותיי, תפילין זה תפילין מהודרות. ממישהו שאתה מכיר, לא ממישהו שאתה לא יודע, לך לרב, תגיד לרב, תביא לי תפילין, אני לא מבין בתפילין. מה זה? מה זה? מה זה המסחרה הזאת שאנשים חושבים שזה העולם הזה בדיחה? מזוזות? מה אתה קונה מכל אחד מזוזה? אתם יודעים כמה מזוזות הן פסולות? מי זה הסופר? אתה יודע מי הסופר? הוא ירא שמיים, הוא לא ירא שמיים. מה עובר כאן? וואי רבותיי, אם נעבור על מצווה אחר המצווה, ומצווה אחר מצווה, אם זה שמירת השבת, ואם זה... אנחנו נגלה רבותיי, ויחנו בחסרות. אנחנו חונים בהרבה דברים חסרים, וזה נורא והיום. וזה מעוות לא יוכל לתקון, זה הלך. וזה לא חבל. וזה לא יכאב. אחרי זה יקרא אותנו. חברים, אנחנו נמצאים כאן, ברוך השם. די לחי באשר הוא חי. טוב, כלב חי מהרי מת. כלב חי, אדם שהוא רשע. אפילו בגדר כלב. אבל הוא חי יותר טוב מהרי, מצדיק גדול שכבר נפטר. אתה יכול לעשות תיקונים יותר ממנו. תנצל את הזמן שלך שאתה פה.
אח שלי, זה זמן שאול, השעון חול עובד. אתם יודעים איזה מפחיד השעון הזה? אתם רואים אותו, זה עם השניות האלה, הוא מפחיד לא. זה אחד, סופרים לך את הזמן, כאילו, אח שלי, תקדם. עוד מעט מעיפים אותך החוצה, לא יודעים? עשו יישב, זה ושמונה, זה ושמונה, שניות, דקות, דקות, שעות, שעות, ימים, ימים, שבועות, שבועות, חודשים, חודשים, שנים, כי גז חיש ונעופה, יאללה, הביתה, הבא בתור, נקסט. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. אתה לא מבין שהשעון הזה יום אחד ייגמר? מה, אנחנו בולבלים? מה, אנחנו לא רואים את העולם? ועלי זה לא יקרה, אחי, אני נשאר פה. אני המציל. ודוד המלך צועק בתהילים, מי גבר יחיה ולא יראה מוות. ראיתם את הגבר הזה? תראו לי אותו. יש! בסרטים. אין. יש גזירה מצל מהקדוש ברוך הוא מבריאת אדם הראשון אחרי שחטא. לעפר באת? לעפרת שוב. כשאדם נולד הוא כותב על החול פתק, תכף, שוב. נגמר. אז מה לא נעשה משהו עם עצמנו? לא ננסה למקסם את עצמנו? אני רואה ברחובות, לך תצטיין, צינגלובסקי, סינגבוסקי, לאן אתה לוקח אותי נעל אבוק? זה מה שיצטיין אותי? לך תצטיין, תלמד תורה, לך תצטיין, תקיים מצוות בשלמות, תעשה את זה כמו שצריך. כל המצוות שלך שיהיו מלאות, מלאים מצוות כרימון, ראיתם את הרימון דחוס, צפוף, כל גרעין זוהר, ככה המצוות, כל גרעין ככה, פולט, מסודר, לא ככה כאשר יעלה המזלג. וואי וואי וואי, אם אדם זוכה לזה, פה בא יעקב אבינו לגלות לבנים שלו, בנים שלי, תקשיבו לי טוב. את הקץ לא הצלחתי לגלות לכם, הקדוש ברוך הוא מנע ממני. חשבונות שמיים, הוא לא רוצה שיגלה. אבל אני יכול לגלות לכם מה מעכב לכם את הקץ. אתם יודעים מה מעכב את הקץ? ראובן בכורי אתה. אתה יודע לך, יש לך מעלות גדולות. אתה בכור. אתה היה מגיע לך גם בכורה, גם כהונה וגם מלכות. הכל שלך. תראה מה קרה לך, בגלל ששנייה אחת פספסת את המחשבה. נהגת בפזיזות, בלי לעצור. נוהגים בערנות, עוצרים להתרעננות. קרים את זה? רבותיי, אתה רוצה להצליח בעולם הבא? אתה רוצה להיות עירני? תעצור להתרעננות. יצירה להתרעננות זה תמיד, תמיד לחשוד בעצמי. אולי אני טועה, אולי החשיבה שלי לא נכונה, ותשועה ברוב יועץ, ואל בינתך אל תישען. מה אתה נשען על הדעה שלך? תשועה ברוב יועץ, תתייעץ. תשאל אותו, מה אתה אומר? מהצד תמיד רואים את הדברים יותר נכון. הרבה יותר טוב ממך. מי שנמצא בתוך מצב, הוא לא רואה מה הוא עושה. הוא לא שם לב לטעויות שלו. מהצד הטעויות בולטות. אתה לא שם לב למה אתה עושה. ראובן בכורי אתה. היה מגיע לך לך יהיה בחירותה, כהונתה ומלכותה. ואת הכל איבדת. למה? פחז כמה אימלת אותה. למה היית פזיז? למה הלכת ואיבלת יצוי אביך? אפילו שחשבת שאתה עושה את המעשה הכי נכון ואתה דואג לכבוד עמך. אבל זה לא נכון. למה לא התייעצת עם אבא שלך? הרי אבא שלך זה גדול הדור הענק שבענקים, מרכבה לו שכינה. למה לא שאלת? חשבת שאתה יותר חכם מאבא? לא, לא, שאף אחד לא להבין שאני עומד פה חלילה לדבר על ראובן. הלוואי שהגיע למיליון אמות מתחת לכפות רגליו, לאפר שמיליון אמות מתחת. רק זה מה שהתורה מלמד אותנו, בהשגות שלנו. למה לא שאלת? אם היית שואל, היית בטוב. טעות אחת, תראה מה הפסדת, גם כהונה הפסדת, גם בכורה וגם מלכות, הכל הלך. הכל הלך. לא חבל. שטות של שנייה, רבותיי, שטות של שנייה, מאבדים את הכל. שאנשים גם בעסקים ככה. פזיזים בעסק, וואו וואו, העסק הזה נוצץ והוא ממהר. טיפש, עקצו אותך. בדקת? לא, מה קרה לך? הוא נראה לי אמין. אידי אמין, מת מזמן. שהוא אמין, מה אתה מאמין? אתם יודעים כמה שקרנים, רבותיי, אלופים, אלופים, דמגוגים, השפה שלהם נראית לך, בואי נעשה גבר. גבר, גבר בערמית זה תרנגול, אתה תגלה מה יש לך מאחורה. אל תהיה טיפש. תמיד. רגע, תן לי לחשוב. לא, מה, עכשיו, תחבל, אתה תפסיד את זה. עצם עובדה שאומר לך ככה, אני אדע לך משהו מסתתר פה. מה עכשיו, זה חם. חם, שאני לא אשרף. סע. תן לי לבדוק את העניין. בדוק עם עורך דין, בדוק עם עורך חשבון, מי שמבין בעניין. בדוק טוב טוב מה מסתתר מאחורי הבראש. יודעים כמה אנשים קנו שטחים? בואי נעשה שטח, חבל לך על הזמן. באמת חבל לך על הזמן. קנה, משלם גם מיסים וגם אין לו כלום.
על מה? לא חבל? אני מדבר אפילו בקנייני העולם הזה. לא משנה. כל דבר שאתה עושה, תעשה אותו בשכל. אל תהיה פזיז. פזיזות רבותיי מובילה לאובדן, לחורבן. יש הבדל בין זריזות לפזיזות. זריזות זה מצוין. זה עבודת השם. פזיזות? או זה נורא והיום. פזיזות זה, זה בלי מחשבה. אל תרץ. מה אתה משתולל? מה פרצת עליך פרץ? תרגע. אתה בשנייה אחת יכול לאבד את הכל, תבין את זה. בשנייה אחת אתה יכול לאבד את הכל. לא חרם, עבדת על זה. עבדת על הכסף הזה, עבדת על המצוות שלך. בשנייה אחת אתה יכול ליפול מלמעלה ועד למטה, לא חבל. מבט אחד, תמונה אחת יכולה לקרוע אותך. תוכנית אחת ברדיו של איזה טיפש אחד כופר באלוקים חיים יכול לעקור לך את המוח שלך לעשות לך גוי כופר. למה אתה נותן מטה אוזן הטיפש הזה? אנשים לא מבינים מה זה אוזניים. דוד המלך אומר בתהילים, אוזניים קרית לי, זה והחולת החטאה לא חפצת. אם אתה תשתמש באוזניים שלך נכון, אתה לא תגיע לקורבנות בחיים שלך, אתה לא תחטא. שמעו תחי נפשכם, השמיעה מחיה את האדם. שמיעה באיזשהו מקום יותר חמורה מראייה אפילו. כי הדמיון עולה על כל, על כל, על כל ראייה. אז מה? לשמוע כל טיפה שמדבר ברדיו? תגידו, אתם רציני? מה אתה נותן לו במה? אותה אדם שהוא לא יראה שמה, אל תשמע אותו. זה לא משנה מה הוא מדבר, שידבר מצידי אפילו על חסה בשטחים, אני לא שומע אותו. אתה לא יודע מה הוא יכניס לך באמצע, איזה שטות ואיזה פתאום איזה... פתאום הוא זורק לך איזה מילה של כפירה, ירחם השם ישמור ויצא, לך תוציא את הזבל הזה מהראש שלך. למה אני צריך לשמוע את הטיפש הזה? חסר את מי לשמוע? חסר גדולי ישראל, אתה מיד לך חמיש שתשמע את דברי התורה? מה אתה שומע את הבלבולי מוח האלה? בחצי היום, בשליש היום, ברבע היום, נגמר היום, מת היום, איך הביתה? מה מעניין אותי השטיות שלך? מה אתה מבין מהחיים שלך? מה למדת בחיים שלך? אתה יודע את קריאת שמה בעל פה? הוא לא יודע. הוא לא יודע מה... מה כתוב במזוזה? תפילת הדרך. מה לא יודע מה כתוב במזוזה? במזוזה הוא לא יודע... הוא זורק את הכלב, הוא אומר לך, תשמע, לא צריך הוראות. איך הבא אליי פעם מישהו אומר לי, הרב, המזוזה שלי פסולה. אמרתי לו, השתבח שם הודעת כזה, תלמיד חכם, מה? הוא אומר, לא, אתה רואה, היא מקולפת. מה מקולף? הבית התקלף לו, זה המזוזה, אתם מבינים? זה מה שהוא מבין. אמרתי לו, מה? זה לא המזוזה. אז מה זה המזוזה? זה לא זה? מה? לא ידעתי שיש בפנים משהו. הוא לא יודע מה יש בפנים. זעזע. יהודי לא יודע על היהדות שלו כלום. הוא יודע על האסלאם, הוא יודע על האינדיאני, הוא יודע... לא יודע מי הוא. זה עצוב! מזכיר לי סיפור. היה אחד, היה חילוני. רחוק מכל דבר שבקדושה. יום אחד, הוא בא לעבודה, בוכה, מה קרה אחי? אני שואל, הבן שלי חזר בתשובה. מה אתה אומר? איך זה קרה? שיגעו אותו. סדר, קבל את המשכם, שש, סדר, נו, אחד מעשר, יאללה. בא למחורת, בוכה, מה הבן השני? מה אתה אומר? עוד אחד, אוי ועבוד, טוב, עדיין. בא למחורת, אשתי חזרה בתשובה. בא לו, תשמע, אני אומר לך, בדקת את המזוזות? חייב לבדוק את המזוזות. כאלה אסונות אחד אחרי השני, בטוח המזוזות לא בסדר. אתם מבינים איך זה עובד? איפה המרחק? איי, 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 רבותיי, תדעו לכם, כל עוד אנחנו נמצאים, כל עוד הנשמה באפו של האדם, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. אתה פה? תנצל את זה. אותה, אתה פה? תנצל את זה. אני, מי שנפטר בוכה, מקנה בנו. כנעה שאי אפשר לתפוס אותה בכלל. כתוב בהלכה שאסור, הגמרא אומרת, מסכת ברכות, זה נפסק להלכה בשולחן ערוך, שאסור להיכנס לבית הקברות עם ציציות בחוץ. לא בציצית שבבגדו, לא בתפילין שבזרועו ובראשו, לא בספר תורה שבחיקו. אסור לאכול ליד הקברים, אסור לעשן בבית הקברות, אנשים לא יודעים. אסור לעשן בבית הקברות, זה לא גלרש. אסור ללמוד תורה בבית הקברות. פוסקים דנים, איך מותר, מרן הרב עובדיה בעריכות, איך מותר לקרוא תהילים ליד הקבר, ללמוד משניות, הרי זה לועג לרש, אז הרב אומר, מכיוון שזה לתועלת הנפטר, זה לא לועג לרש, וצריך לדעת שמי שעושה את זה, זה לא מספיק. כי יש כאן עוד מתים. אז צריך להגיד ריבונו של עולם, אני אומר את התהילים האלה לכל הנפטרים, ובפרט לזה הטמון פה. כי אם לא, יש הבעיה עם האחרים. הסתבכת איתם. אתם לא רוצים להסתבך עם מתים, אני מאמין. לא רוצים בלילה שיבוא מישהו יתעסק איתכם. אנחנו לא צריכים לצרות. למה אסור? מה הבעיה? אני הולך עם ציצית, מה אני עושה? עבירה. אתה הולך ליד הקבר,
מה אומרת רבי יוחנן ורבי יונתן, אבו אז לב בבית הקברות. היו הולכים רבי יונתן ורבי יוחנן בבית הקברות. ואבו, היו הציציות של רבי יונתן נגררות על הקברים. אמר לדליה, אמר לו תגביה אותם, תחסה אותם. למה? שלא יאמרו מחר באים אצלנו, והיום צוחקים עלינו. אמת, מרגיש שאתה צוחק עליו. אתה רואה? אני חי, אני יכול לקיים מצוות, ואתה במתים חופשי. כמו שעשה אמת האדם, עשה חופשי מן המצוות. נלך, אני כן ואתה לא. מה אמת מרגיש? אתה צוחק עליו. לועג לרש, חרף עושהו. מי שלועג לרש, כאילו חרף את הקדוש ברוך הוא. חמור מאוד. צריך לזהר. לא אוכלים בבית גברות. לא מעשנים בבית גברות. וגם לא עושים מצוות בבית גברות. זה לועג לרש. אוקיי. מה אומר המדרש? כי עזה חמה בתאווה קשה, חשאול קינה, כך כתוב בשיר השירים. מה זה עזה כמה בתאווה? עזה כמו מוות. האהבה וקשה כמו השאול. שאול זה גיהנום. הקנאה שמקנאים המתים בחיים. במה מקנא בך? שבאת עם וולבו? על זה הוא צוחק, אומר אחבל. שמה, שיש לך וילה? עוד מעט אתה בא לשיש. שמה, שאתה נוסע בוולבו? עוד מעט אתה בא עם ג'יימס סי שחור. שמה, שאתה אוכל לפה? הוא אוכל כפה. על מה? יש לו משהו אחד. אתה יכול לקיים מצוות והוא לא. הוא מקנא בך קנאת מוות. הוא אומר לי, תן לי שנייה להחליף איתך, טיפש. אתה יודע מה אני עושה? רבי יוסף יוזל אורוויץ, עליו השלום, הסבא מסלבודקה, הוא אומר שנתאר לעצמנו אם הקדוש ברוך הוא היה פותח את בית הקברות לעשר דקות, וכל המתים באים, סבא שלך, אבא שלך, לא יודע מה, דודה שלך, דוד שלך, לא משנה, כל המתים באים, יש להם עשר דקות לחזור לקבר. מה נראה לכם, אומר הרב, שהם היו עושים בעשר דקות עליו? הולכים לפרוק, קונים לפה? מה? קופצים לברכה לאיזה שחייה לילית? בריכה מחוממת? יוצאים לאיזה קומזיץ בשדה, ככה כל המתים ויחד, והלא המתים יעלילויה? שבו, מה יעשו? איזה שייט בכנרת עם סירת מנוע לשכשוך הגלים? גם לא. מה כן? טיפוס על הרעים עליה. אומר הרב, היית רואה שאפילו אם הנכד שלו, הבן שלו מתקרב להגיד לו שלום, יאמר לו, רצים לבית מדרש ורק לומדים. תן לי לעשות מצוות, בואי לה להספיק. 10 דקות! מה אנחנו יכולים לעשות? תגידו לי אתם. לחכות למות כדי להאריך? דוד המלך אומר, לא אמות כי יחיה ואספר מה עשייה. אני לא צריך למות ואז להגיד למה לא עשיתי. יחיה ואספר מה עשייה. אני פה, בוא נקיים. למה צריך להגיד, חבל שלא עשיתי? אתם יודעים שהייתי ילד, היה בטח המבוגרים שביניכם זוכרים את זה, היה אחד, קראו לו צ'יקו רוז. שמעתם עליו? היה מישהו שביניכם זוכר, הוא היה פוציא חוברות, להתאמן איך לעשות שרירים ולחזק את השריר הזה והשריר ההוא, והוא לימד אפילו טכניקות איך לקחת מסמר 10 ולהכניס אותו עם היד לתוך העץ. בקיצור, כל מיני דברים וכל מיני שיטות, ויש לו ספר, בספר למטה הוא כתב ככה, כל דף הוא כתב. אל תאמר, כשהייתי צעיר, עשיתי. עשה והיה צעיר. אתם הבנתם את ה... זה מאמר חסידי. זה צ'יקו רוז, אבל זה מאמר חסידי לכל דבר. אל תגיד, כשהייתי חי, עשיתי. אתה חי? תעשה. תעשה, בן אדם. אל תגיד שהייתי חי, חבל שלא עשיתי. חבל, חבל, חבל. חלב נשפר, מה חבל? הלך. אדם אחרי שמת ייתן את כל און ביתו באהבה. מה זה כל און ביתו באהבה? אומר מדרש, אם יבוא האדם בשמיים ויגיד למלאכים, תנו לי שנייה אחת לרדת למטה, יש לי בבנקים 70 מיליארד דולר, ויש לי עסקים, ויש לי בתים, יש לי בקיצור נכסים העולים על, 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 על סכומי עתק, קחו את הכל, תנו לי שנייה, דקה לרדת לעולם הזה. אתם יודעים מה יעשו לו? בוז יבוזו לו. ככה יעשו. אבל כנראה אתה מבולבל. פה כסף? זה ניירות, אבנים, קשקוש. ואתה לא יכול לעשות כלום. אתה כבר פה, ידידי. חנות נסגרה. אתם יודעים כמה זה מציק, יכולת? זה היה לידך? זה פשוט לא עשית. אספר לכם סיפור מזעזע? שמעו? היה בן אדם אחד, סיפור אמיתי, מילה לוטו. מילה לוטו, והגיע היום המיוחד, והוא בודק את הלוטו עם החברים שלו. פום! זה אמיתי, 2, 3, 4, 5, כל הניחושים בומבה, 20 מיליון.
פתאום החברים רואים אותו צועק, מתעלף. שומחים עליו, מה עם הקרה? מה קרה? מיליתי, אבל שכחתי לשלוח. אתם מבינים מה קורה לאחד כזה? הבן שלי סיפר לי, הוא מכיר מישהו, עבד שנים, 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 חסך 3 מיליון שקל. זה הכסף שלו, רוצה לקנות בית. איפה הכניס את זה? בספה, בבית. מתחת לספה. הגיע היום שהוא צריך את הכסף, הוא פתח את הספה, והוא רואה שהיה שם עש, אכל לו את כל הכסף. הוא רואה הכל פירורים. הוא בבית משוגעים. הוא מאושפז כבר כמה שנים. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אדם שיגיע לשמיים ויראה את הפירורים שנשאר לו מהעולם הזה, מה הוא יכל להשיג? אני לא יודע מי שם בבית משוגעים שיוכל להכיל אותו, אבל כנראה שצריך איזה בית משוגעים רציני לטפל בו. אנחנו לא מבינים. אנשים חושבים שהוא עושים לך טובה. אתה יודע מה, יאללה, יש לך טובה, אני לא אשלים לך מיליאן. איך הביתה, אתה עושה לי טובה. אתה עושה לי טובה. יאללה, נו, בוא תניח לי תפילין, יאללה, תהיה מבסוט. אני אהיה מבסוט, בטח שאני מבסוט שתנה. אתה צריך להיות מבסוט. אתה היית אמור לרדוף אחריי שאני אתן לך תפילין. אני צריך לרדוף אחריי שאני... איפה שמענו דבר כזה? הלו, הלו, בוא תאכל שטק, באמא שלך תאכל שטק, באמא שלך. הוא יאכל גם אותך. בוא הנה, תביא, יש לך עוד אחד, תביא שטק, מה אתה גנוב, אני רעב, יש לך גם צ'יפס, יש חומוס, יש איזה, משהו לנגב. בטח יש נגב, יש לי ממחטות. נגב הוא רוצה, אתם מבינים? באוכל כולם, ברוך השם, חיים כולכם היום. איך שמגיע האוכל, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה. ברוך השם. מגיעים למצוות, אני כבר התפללתי. אנחנו כבר תרמנו. הלו, אתה משוגע. אתה לא חושב. אני מבין את החשיבה הזאת, כי אנחנו חיים בין אנשים שאין להם ערך למצוות. העולם היום ברחוב, רבותיי, אין שום קשר ויזכור מצוות. מצווה ברחוב זה מילה גזעה. אתה מתבלל? הוא הולך אחורה רגע. מה, אתה דוס? אימאלה, יש לך חיידקים של דוסים? אני יום אחד הייתי, רבותיי, אתם לא מאמינים. הייתי בפתח תקווה, תהיה לי שם איזה עניין, ירדתי מהבניין, למטה יש חנות של כל מיני דברים טבעוניים וכל מיני פיצוחים, אז הלכתי, קניתי כמה דברים, אני קולט, ואני משכה, נכנס לחנות, אני משכה, קולט בן אדם אחד, אני מתקרב לפה, הלך עד סוף החנות, איפה שאני הולך, הולך לצד השני. הוא עומד ליד כל האנשים, רק לא לידי. אמרתי לבעל החנות, תגיד לי, זה אמיתי מה שקורה פה. יש חיידקים או וירוסים של קורונה של חרדים שהם בתוך הזקן, באוזניים, איפה הם יושבים? תגיד, אנשים השתגעו לגמרי. מה עשית הזאת? תגיד, אתם משוגעים? מה, בגלל שאני דעתי, אז יש לי קורונה, מה הקטע? שתפקפקו להם את המוח, אז אחד בא אומר לי, אתה רב? אמרתי לו, נו. אני אתפלא עליך. אמרתי לו, מה? מה אתה? אתה רב, אתה אמור לא לשים לב. אמרתי לו, אתה צודק. אתה לא תכנית את עצמנו, אתה לא מתעצמנו. אני כואב. לאן הובילו את העם שלנו? שכאילו דתיים זה נוסעמים, אדם נוסע המחלות ומוסע הצרות, וכל הבעיות מתחילות מהם. די כבר, די כבר. רבותיי, אם יש מישהו שדואג באמת לחברה, זה אנשים שיש להם תורה ויראת שמיים. אם יש מישהו באמת שיש לו הבנה מה זה חסד, מה זה צדקה, לכו תראו את כל הארגונים, איפה יש את כל הארגונים האלה? תגידו לי אתם. איזה ארגון זה זקה? זה ארגון חילוני? איזה ארגון זה ידידים? זה חילונים? איזה ארגון זה, אני יודע מה, יד שרה, או אני יודע, עוד מיליון שמות, חסדי נעמי וחסדי זה וחסדי ההוא, מה לא דואגים? תראו לי ארגון אחד חילוני שדואג למשהו, אני רוצה לראות אותה. יום אחד חילוני ברדיו דיבר, הוא אמר, הוא יצא על מישהו, אומר לו, אתה מבלבל את המוח. אתה מבלבל את המוח, אתם יודעים החרדים? בוא תראה איזה ארגונים יש להם. תראה לי גבר אחד חילוני שהתנדב, אני רוצה לראות אותו שהתנדב איך קוראים להם אלה, שמצילים חיים? לזקה או אני יודע מה, איך קוראים להם? הצלה, ואיחוד הצלה. רבותיי, זה אנשים שאין להם לא יום ולא לילה. יש לי שכן, רבותיי, באמצע, בליל הסדר, התחיל את הסדר, נסע, בשבת הוא נוסע, הוא בשיעור, כל שנייה יוצא, נוסע, יוצא, נוסע. אין לו לא יום ולא לילה, בן אדם למעלה מגיל 60. תגיד, אתה משוגע, לך לישון. צריך להציל חיים. איפה יש דברים כאלה? הוא אומר לו ברדיו, תגיד, אתה היית מוכן לוותר על השינה שלך או על המנוחה שלך בשביל ללכת? הוא אומר לו, לא.
אמרו לו, אז מה אתה מעז לדבר על האנשים האלה? תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? הוא משתם לו הפה. מה האנשים מבלבלים את השכל? את מי שיש בעולם ערכים יותר מערכים דתיים? מה? אם זה ערכים חילוניים, רבותיי, אם אני בן אדם חילוני חלילה ואין לי, לא אכפת לי מכלום, שעבו אותו כולם, מה אכפת לי אני? תן לי לחיות, מה בגלל שאומרת גם אני אמות? עזוב אותי, תן לי לשאור בבית שלי. תן לי לישון, מה אין לי חיים אני, יש לי אישה, ילדים. זה לא עובד ככה. פשוט מביא. גמחים, כסף. כסף. רבותיי, בבני ברק ביום מסתובבים מיליונים, מאות מיליונים. הלוואות, גמח. מה זה גמח? גמילות חסד. הלוואה ללא ריבית, חס ושלום, ריבית אסורה מהתורה. פעם סיפרתי זה למישהו חילוני. עזוב, לא מה, אתה לא רציני, עזוב, אני לא מאמין לזה. כי הוא עולם, אז מה הוא מרוויח? מה, הוא נותן לו כסף ככה, מחזיר לו אותו כסף? מה הוא מרוויח? מה, אני אגיד לו, מצווה? איזה מצווה? מה, משהו בכיס שמי מצווה? מה הוא מבין בזה? הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. והוא צודק. רבותיי, אני לא מאשים אותו, הוא צודק. לפי החשיבה שלו, מה שלימדו אותו, הוא צודק 100%. אתה במינים של רחוב פרייר. שקפת את הכסף שלך אצל בן אדם 50,000 שקל, 100,000 שקל, שנתיים, שלוש. אתה יודע כמה כסף היית יכול בשלוש שנים לכאורה לעשות ב-100,000 שקל? והוא הולך מחזיך אחרי שלוש שנים 100,000 שקל שכבר ירד הערך שלהם. אתה משוגע? יש מצווה בתורה עם כסף תלווה את עמי את העני עמך. יש מצווה תעשה מדאורייתא להלוות. כמובן שלפני שתלווה תראה שהבן אדם הזה באמת רציני. הוא יכול להחזור, הוא מסוגל להחזיר, הוא יכול להחזיר, הוא מתכונן להחזיר. יש כאלה? גמח. הוא לוקח. והוא אומר לך, מה, עשית מצווה? מה? מצווה? עשית מצווה עד הסוף. זה מכה. יש אנשים שלהם ראש מעובד, מה אתה עושה? זה בעיה. לא לכל אחד, גם אפשר להלוות, אתה בצרה. זה לא פשוט. צריך להכיר, לדעת, שכאילו כבר לוקחים, היום כבר לוקחים ערבים וכו', אבל עוד פעם, איפה יש דברים כאלה? מי מלווה בלי? היום כל ילד בן שנתיים, יש לו 10 שקל, נהיה לי מלווה בריבית באור יהודה וזה. 5 שקל בכיס נהיה מלווה בריבית. יאללה, הרסתם בתים, הרסתם את העולם, תראו את כל האלה שמלווים הלוואות במה שנקרא בשוק האפור. כמה בתים נחרבו? כמה אנשים מתחבאים, הולכים לישון באסם, יושנים, לא יודע איפה שלא ירגו אותם. מה, הם מנצלים רגעים של, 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 של שבר של בן אדם שאין לו כסף, והוא טעות לוקח מהם כסף? הם לוקחים 10% לשבוע, 30% לשבוע, ואחרי זה זה מכפיל את עצמו, ו... ואתה מתחיל איתם, זה רק להתחלה וזה לא נגמר. הוא לקח 150,000, מחזיר להם בסוף 3-4 מיליון. לא נתפס, הם שעמו לך את הדם. וזה לא אנשים שאתה לשחק איתם, הוא יבוא ירוג אותך. הוא ירוג את הילדים שלך. מה? אתה לא, אין לך חיים, לא שינה, לא, אתה כל היום בפחד. מה? יש דברים כאלה בדת? הרב מגיע אליך, תעמוד. איפה הכסף? אני מוריד לך את הראש, אני אומר לך. אתם יודעים כמה אנשים אני לבאתי להם כסף ולא ראיתי אותו עד היום? יש לכם מושג? אין לכם מושג כמה. מלא! אז מה, בגלל זה הפסקתי לעזור? לא. הלך מפה, לך תדע שלא הלך במקום אחר. ברוך השם. צריך להיזהר פעם הבאה יותר, לשים לב מי, מי זה האדם. אבל עוד הפעם. רבותיי, שנבין. אני עושה מצווה, אני לא מתחרט עליה לעולם. בחיים לא. עשיתי? הוא ידאג. הוא ידאג. זה הכל הוא. מה אתה עושה בחיים שלך? אתה בעל הבית. עשית מצווה שאומר, מצווה לא ידע דבר רע. לקחו לך מפה, יחזור לך משם. ואני אומר לכם, רבותיי, חזר לי כל הכספים שנתתי ולא יחזיר. אני אומר לכם, ראיתי את זה, עיני עינק, בול. טאק, בא מפה ובא משם והדברים, וואו! אל תדאג. הוא לא יחזיר, הוא יחזיר. אתם יודעים, הגמרא מספרת, בזה אני אסיים, על רבי עקיבא, שפעם הלך לאיזה מטרונה אחת, אישה חשובה, וביקש ממנה הלוואה. תביא לי הלוואה. אז היא נתנה לו הלוואה. והיא אמרה לו, תשמע, הלוואה, הלוואה, כבוד הרב, חזק וברוך שאתה רב, אבל מי הערבים שלך? אמר לה, הערבים שלי? הוא יהיה הערב שלי. אמרת לו, תזכור. אוקיי. ביקיבה הכין את הכסף להחזיר לה, והוא היה חורה, לא הצליח להחזיר לה באותו יום. זאת יצאה החוצה בלי להתבלבל, עומדת ליד הים. אומרת, זה בונו של עולם, אני לא אימנתי בו, אני מה אימנתי בך? תחזיר לי את הכסף. תשמעו טוב. בת המלך הייתה בבית, קיבלה שיגעון, לקחה ערימות של זהב, שמה בתוך קופסה, זרקה לים. זורקת, זורקת. הגלים הביאו את זה לאיפה? לרגליים של האישה הזאת. תודה רבה, ערב. אללה, אתה ערב טוב, פר עליך.
קיבלתי. רבי עקיבא למחרת מגיע אצלה. גברת, הבאתי לך את הכסף. מה, אני לא גנבת. מה את לא גנבת? הכסף שלה. הערב שלך יחזיר לי. מה? איך הוא יחזיר לך? מה, נפל עלייך בלילה בלוק של זהב? הוא אומר, לא, לא, אני אספר לך דברים אך שהיה, אני אמנתי לא בכלל, אמנתי בו. עם כל הזה יש כבוד שאתה רב, אבל אמנתי בו. וואלה, יצאתי, טטטה, הגיע אליי. קח את הכסף, זה שלך. אתם שמעתם? אני מאמין בערב. יש כאן מישהו גדול למעל הרבותיי. לא הוא, ולא הוא, ולא ההוא, ולא ההוא. ההוא, יש כאלה, ההוא, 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 מתחילים לנבוח. אין ההוא ואין ההוא. יש בעל הבית. יש מישהו אחד שמחליט מה יקרה כאן. אם אתה מחר בבוקר תקום מהמיטה בעזרת השם בעל חיים טובים שלום, או חלילה בר מינן כאלה שלום. זה שהיום אתה בריא, זה לא אומר כלום על מחר ומחרתיים. יש אנשים שבשנייה השתנו להם כל החיים. והדאגה היא לא על העולם הזה. רבותיי, העולם הבא, נצח. עולם הבא, נצח. לא פה, תגמור את החודש, לא תגמור את החודש, תגמור את השנה. נצח. איך עולים למעלה? איך יעלה אל אבי והנער איננו איתי? זה רבותיי מסר ככה גדול מאוד וענק שיש לנו בפרשת שבוע שלנו, שלא הצלחתי יותר מדי להרחיב ככה, רציתי להיכנס לעוד פינות, אבל אתם רואים, הזמן שלנו, אני יודע, השעון הזה בוגד, הורץ יותר מדי מהר, אנחנו לא מספיקים, רציתי להספיק הרבה יותר, אבל אפשר לדבר עוד שעות, על פרשת שעות אפשר לדבר, אבל מה שהלב חושק הפנאי עושק, קדוש ברוך הוא יעזור שנזכה באמת להתחזק בתורה, בירת שמיים, וכל אחד, והחי תן לי בו, רבותיי, לקחת את הדברים, קחו עמכם דברים, ושובו אל אדוני. עוד פעם רבותיי, אני חוזר ואומר, החכם ייקח מצוות. יש לכם פה את הדיסק קונקי האלה, ואני חוזר ואומר, גם אלה שרואים אותי פה, וגם אלה שרואים אותי דרך השידורים, ויבוא ישראל דרך האתרים. כל אתר ואתר, די באתרה, דין די בכל אתר ואתר. וזה הדיסקים שיש לנו פה, אחד הסדנת זוגיות, שרבותיי, אני אומר לכם, יש כאן הכל, ממש. 4 שיעורים שנתתי בפני זוגות, ממש, פרט לפרט, ממש, אין כמעט נושא שלא דיברתי עליו פה, וזה מתנה הכי גדולה לכל אחד מאיתנו, וגם לתת לאחרים מתנה, וזה בגרוש וחצי, ואתה יכול להציל לו את הבית. מי שיקפיד לקחת ולשמוע את זה, אני אומר לכם, יהיה לו, ישתנה לו החשיבה, ותשתנה לו הראייה, גם לו וגם לאשתו. וגם פה הדיסק הזה שיש בו 103 שיעורים, שזה מה שנקרא האוצר החיים, ללכת רבותיי, לנסוע ולשמוע. השבוע שעבר אני נסעתי, הייתי השבוע, השבוע הזה. שבוע הזו, שבוע שעבר, אני כבר לא זוכר. שבוע שעבר. כן, אני הייתי בבית אבלים. מה זה בית אבלים? יום השביעי, ביקשו ממני לבוא לדבר באיזה בית כנסת. דיברתי שם, סיימתי, בשעריה, אני יוצא, רדפת אחרי איזה אישה. הלו, הרב, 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 אני צריכה אותך, הרב, הרב. מה פתאום, גברת? אני מחפשת אותך, רציתי לראות אותך, מה קרה? אמרתי, אתה רואה אותי איך שאני נראה, דתייה חרדית. אמרתי לי, אני הבעל שלי, היה 17 שנה בכלא. 17 שנה. אני הייתי חילונית עם בגדים הכי הכי לא צנועים בעולם. הילדים שלי חילונים. 4 בנים. והם הכניסו הביתה שלי את הדיסקים שלך. והיו שומעים אותם יום ולילה וגם אני איתם. כל 4 הילדים שלי לומדים בישיבות מהדיסקים האלה. ואני חזרתי בתשובה, כל הבגדים שמתי בזבל, תראה איך אני נראית. הרב, הילדים שלי היה להם רק דרך אחת, להיות עבריינים שאבא שלהם 17 שנה בכלא, וזה היה הכיוון שלהם. אם הם היום לא עבריינים, והם בני תורה, זה מתנה, אני לא יודע איך ביבוכה, ואתה לא מבין מה עוד, מה קרה עוד עכשיו, מה יכול להיות עוד? מה, שלמה לה גם פטריות, ג'טי, מה שאמרו עוד? איזה תוספת? אמרה לי, הרב, אני חזר מהכלא, גם הוא חזר בתשובה מהדיסקים. הוא השתבח שמו לעד, צריך לשים דיסקים בכלא כנראה. חבר'ה שתבינו, נראה לכם מעשה קטן, כן, תנתן לי מישהו לשמוע, אתם לא מבינים לאן זה מגיע. אתם לא מבינים לאן זה מגיע. כל אחד צריך להבין, אתה יכול להציל נפשות, תבוא לשם, יגידו לך, אדוני, דורות על גבי דורות שלומדים תורה ושומרים שבת, שומרים מצוות, זה בזכותך. יש לכם את זה פה. בית שלא נחרב, זה בזכותך. הנה, לא התגרשו. הם בנו את עצמם. אז מי שיש לו ככה חוש למסחר, יבין שיש לו פה רווח גדול ועצום, גם לעצמו וגם לאחרים.